שלום וברכה לכולכם וערב שבת שלום. עניין המקווה כבר מוזכר לא רק בפרשה שלו, גם לגברים וגם לנשים, אלא מוזכר כבר במעשה בראשית, למקווה המים קרא ימים. המקווה היא מטהרת את כל העולם, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. המקווה היא כזאת שצריכה להיות מעוגנת בתוך קרקע, ויצוקה לתוך קרקע ולא כלי שהושם בתוך קרקע, כמו אמבטיה למשל. במקווה צריכים להיות לפחות 40 שאה, שזה סכום אדיר של מים, שצריכים להיות לא מים שאובים שיצאו דרך הברז, אלא מי גשמים. כתוצאה מהשילוב המנצח הזה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, כותב הרמ"ק רבנו משה קורדוברו בפרדס רימונים, רבו של אר"י הקדוש, שאדם טובל, גבר או אישה, טובלים לטומאתם, כאילו הם טבלו במימי גן עדן, ועתה נשא לבריאה חדשה לגמרי. משל לקחו הנצרות כמובן את הפייק הגדול מאוד של איזושהי הטבלה שאין לה שום קשר לטבילה כשרה כמובן. וכמובן לא בבריכת שחייה ולא משהו אחר, שעל זה ידובר לאנשים פרטיים, ובוודאי ודאי לא לנשים. הסגולה והכוח של המקווה זה באמת להתבטא לקדוש ברוך הוא, וטבילה מלשון ביטול, שבו אתה חוזר ומתרענן ומסיר מעליך את כל הסטרה שדבקה בך, מכל מיני עבירות למיניהם, במיוחד בדורנו שאנחנו חשופים לכל כך הרבה צרות, וגם ברחובה של עיר. ולכן כל אותה טומאה שדבקה יורדת. כמובן, מי שטובל ושרץ בידו, כלומר ממשיך מיד שיוצא מן המקווה או באותו במקווה לחשוב בעבירות, כמובן שעל תפילה לא הועיל הדבר. לכן מודה ועוזב ירוחם. תפילה במקווה עדיף מאוד לטבול 3 פעמים, 7 פעמים, 26 פעמים כנגד שם הוויה, כדי באמת להסיר ממך או מאיתך את כל הטומאה. וכמובן אישה מברכת בחציצת ידיים על התפילה המיוחדת בשבילה בזמן הנכון לה, שעל זה נדבר בהזדמנות אחרת. ולכן כל אחד שיכול להיכנס, במיוחד בארץ הקודש וגם במקומות אחרים בנכר, יש מקווה כמעט בכל מקום, ואם לא אפשר גם בים, התייעצות עם רב מוסמך כיצד עושים זאת, לטבול במקווה, לבוא לקדושה ולטהרה, ואז השכינה שוב שורה עליך בהנחה ובתנאי שאתה לא חוזר למעשיך הראשונים. ערב שבת שלום, טהרה וקדושה.